האגן הוא המקום, הוא לא המקום הכי רגיש ברמה האובייקטיבית של הגוף, הוא הרמה, הוא החלק הכי רגיש ברמה הסובייקטיבית החברתית. כי בסיכומו של דבר באמת אזורים שהגוף שומר עליהם יותר בשביל המשך תפקוד והמשך חיים זה דווקא הראש והצוואר. והאגן הוא לא אחראי על הקיום הנוכחי, הוא אחראי על ההתרבות העתידית. ברמה הזאת הוא השני, ברמה האובייקטיבית הזאת, הפיזיולוגית, הוא השני במשמעותו, אולי בשתי הקצוות האלה של עמוד השדרה, אבל הוא כן ברמה החברתית וברמה הרגשית, מכיל דברים שהצוואר לא יוכל להכיל. כן, ברור שאנחנו מתעסקים עם אזור שהוא בעצם מאוד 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 רגיש בתערובת הרגשית פיזית. נדגים שתיים או שלוש דוגמאות של דברים שעשינו פה בקורס עצמו עם טיפה דגשים, אבל באמת אני יכול להגיד ש... כל טיפה היא אוקיינוס, אז כל אוקיינוס הוא טיפה אחת של סוף, אז אנחנו ניגע בטיפה. המצא שלי בדרך כלל להתחיל ככה מהאזורים היותר רחוקים, כי אנחנו כבר מעבודה של כפות הרגליים, אנחנו יכולים להתחיל ליצור תנועה של האגן, אנחנו ככה באמת... זה למצוא איך אני יכול לעשות תקציר של 4 שעות, שהוא חלק מקורס יותר גדול, שבתוך האדם הזקוף, היושב, כל האזור חלציים הוא בעצם אזור שיש בו קיבוץ רוב הזמן. ובגלל זה יש לנו גם בכלי אדם יש לנו קיבוץ, וגם במערכת הנוירולוגית פה יש קיבוץ, וגם ברמה, וגם ברמה הנחשפת יש קיבוץ, שבעצם בטיפול במים כל האזור הזה של החלציים הוא אזור שמאוד גלוי וחשוף. בדרך כלל בטיפולים האלה, שבדרך כלל באופן כללי בחיים הוא אזור ככה מאוד מוגן ולבוש. וכבר מלהתחיל להזרים אליו דם באופן כזה, אנחנו כבר יכולים ליצור איזושהי עוררות באזורים שהם ככה שרירים שהם יותר אדומים, בכלי דם שהם יותר מקובצים. באזורים נוירולוגיים שככה קיבלו תנועה באיזשהו זמן, גם לאפשר חשיפה באזורים של האגן. גם ברמת האינטימיות אנחנו יכולים לדעת שגם באזור כזה, כלומר, יש לו כבר חשיפה, יש לו פתח להרבה מידע רגשי שיכול לעלות לנו מהאזור הזה. בהקשר לסדנאות, אנחנו קצת נתקרב, וגם פה אני רוצה להתחיל ליצור תנועה במקום שהוא רחוק. אמנם ברמה הוויזואלית עכשיו שלכם, אני נמצא בין הרגליים שלה, וזה כזה נראה מאוד אינטימי, אבל כשחושבים על זה, המרחק שלי מהגוף שלה, או לפחות מפלג הגוף המרכזי, הוא מאוד גדול. היתרון של לעבוד גם עם האגן, שפה נמצא ממרכז הכובד, ובעצם בעבודה עם מרכז הכובד, אני ממש יכול ככה להניע את כל הגוף סביב מרכז הכובד עצמו. כשעבדנו על הראש, אז ראינו שמעבודה על הראש לוקח זמן שהוא משפיע על כל הגוף, פה מעבודה על האגן, באופן אוטומטי יכול כבר להשפיע ככה על הכל מסביב. הרגשים פה היו שאנחנו רוצים להרחיק את הירכיים ממפרק האגן. ואנחנו לא רוצים לדחוס את האגן לתוך, את הירכיים לתוך מפרק האגן. שזה בעצם העניין המרכזי, והוא יש לנו יתרון לעשות אותו, פה אני עושה אותו קצת משימוש של הידיים והכתף, העבודה כמובן ככה, עבודה מהמרכז, שנתן לנו ככה דגש מאוד גדול בקורס כולו, להניע ולהיות בלתי נראה, להכיל ולא להיות דומיננטי מדי. הם ככה באמת הקצוות של דואליות שבעצם תופרות את כל המעיל הזה שאותו אנחנו מעוטים פה בתוך המרחב. כשמתקרב לכאן,
ואלה כמובן יהיו דוגמאות. אנחנו יודעים שכבר בכלל לגעת באגן זה דבר שאנחנו נצטרך לבנות בשבילו הרבה ביטחון, מערכת יחסים מאוד טובה ובריאה עם המטופל והמטופל. זה מה שיכול לקרות רק בכיוונים מתמשכים. ואם אנשים שמרגישים בנוח או שמכוונים על מגע לאזור שיש להם המון מתח באזור הזה, זה יכול להיות מה שיכול להופיע כבר בטיפול הראשון. לבוא ולדוגמה אגב להגיע בצורה כזאת, שבה אני מקפל את הרגל ועובד מכאן, גם אגב זה תרגיל מעולה לשחרור של הפסואס, שככה דיברנו עליו באמת בתור השריר הרוחני כמעט, ושריר שהוא מהפנימיים ביותר, שקשורים גם לחלק הפנימי יותר של המוח, ושחרור שלו יכול להביא לשחרור כללי של כל הגוף. אז המנח הזה הוא מנח מאוד טוב. וגם העובדה שהרגל נמצא בצורת ארבע כזאת, בעצם יוצר מין רווח בין הגוף שלה לגוף שלי. יוצר מין מגננה כזאת, כן. אומרים שזאת מגננה מטאפורית בלבד, אבל לפעמים המגננה המטאפורית הזאת יכולה להביא לחופש שלא היה יכול להיות קיים בצורות אחרות. פה אני היד שלי נמצאת מעליה, וגם פה אני רוצה ליצור משיכה ובעצם לרווח בין השרירים המרכזיים לעצמות בשביל ליצור כמה שיותר מרחב. וכך נדגמנו גם את העבודה הזאת, שבה אני כבר קרוב, אני רוצה לשים את השורש כף היד שלי בעצם בחלק הזה, מתחת לטרוחן, כי יש לה ממש קעים כאלה שכאילו בצורה אנטומית מושלמת נוצרו בהתאמה אל אותם חלקים של שורש כף היד, ומכאן ממש אני יכול להתחיל ליצור. וכאן באמת אנחנו, הזמנה היא להתחיל באיזה מין הילוך ראשון כזה, שבו מתחיל לחפש את התנועה, אבל לא כופה אותה, ומאפשר לתנועה להגדיל וליצור, עד שמאותו הילוך ראשון אני יכול ככה לאט לאט לעלות, ולראות באמת כמה מרחב גדול ותלת מימדי אפשר ליצור אל מפרק האגן. העבודה כולה נעשית כמו תמיד בהתאם לנשימה, בהתאם למה שהגוף של מי שבאדם שאני צריך, ומאוד להיות אתם קשובים לזה שהתנועה או גדרת התנועה לא תגיע מאיתנו. הקו הדק הזה מאוד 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 מבין. בסדר? ופה היה לנו בעצם עבודה מכמה, הסתכלנו על מכמה זוויות. בגלל שיש לנו פה כל כך הרבה שרירים פנימיים, היה לנו את העבודה הזאת שנמצאת מלמטה. ובה אנחנו בעצם כבר יוצרים איזה מין תנועה כזאת בין הידיים שמרווחת ומאפשרת. היה לנו תנועה על אותם טרוחנטרים שנעשית מהצד, ובו אני יכול בעצם במין תנועה כזאת ליצור את הרווח ולאפשר את התנועתיות. היה לנו את העבודה על האסיסים עצמם. כמובן שבעבודת הגן אני רוצה להיות מאוד ברור ובהיר עם המגע שלי, להוריד ספקות מעצמי ולא להוריד ספקות במי שמגע. שעדיין יהיו כל הזמן כאילו אני לובש כפפות, כלומר לא שימוש באצבעות ולא שימוש בחלקי היד, אלא כל היד עובד כיחידה אחת, בסדר? החלק הנוסף שראינו בשיעור הוא בעצם חלק שמרחיב בין האסיס לטרוחנטה, ובעצם פותח את כל המרחב שקיים לנו כאן. בהרצאה שלמה וכוללת על כל האספקטים הפיזיים, הרגשיים, האנרגטיים והנאורולוגיים שעשינו לפני עבודת הגן, הראינו את כל הסיבות שבעצם עבודת הגן נכונה ומכבדת יכולה לעורר ולהשפיע על כל המצב של כל הגוף. ובאמת גם מתוך טיפולים שאני עשיתי בהם, מתוך שגם מתוך תרגולים שאתם עשיתם, היינו יכולים לראות פידבקים עוד מעוררי השראה של כמה תנועה נכונה ובטוחה באזור מסוים בגוף יכולה להשפיע על כל המצב הפסיכופיזי של מי שקיבל אותם. ובאותו מצב, כמה תנועה לא נכונה יכולה גם להיות טראומטית ומסוכנת, נכון? אז פה בדיוק כמו אותה עבודה לשמור על הפנים שישארו מחוץ למים, אנחנו רוצים לדעת מה האחריות שאנחנו לוקחים על עצמנו, ואנחנו רוצים לקחת אותה ככה באמת בשתי ידיים מאוד מכבדות. ולבוא עם נוכחות הרגעית. עוד ככה גם עבודה שההחזקה של הסקרום, לראות מה הסקרום עצמו אומר, כי הסקרום באמת גם מתוך העבודה כרגע סקרלית וגם באופן כללי. אפילו רק החזקה של הסקרום, שעצם שבמקרה קיבלה את השם הזה קדוש בלטינית, יכולה באמת לעלות כל
כך הרבה תכנים ונושאים.